שבתוכו אלוהים ברא את הזמן, כי כדי שאלוהים יברא את הזמן צריך להיות לפני הבריאה ואחרי הבריאה. אז אם יש לנו לפני הבריאה ואחרי הבריאה מהפרספקטיבה של אלוהים, זאת אומרת שמהפרספקטיבה של אלוהים יש לנו זמן. אז אנחנו נשאל, למי ברא את הזמן של אלוהים? אם עכשיו נפגוש את אלוהים ונשאל אותו, אלוהים, אלוהים, האם בראת את העולם? אם הוא יגיד כן, נשאל אותו, האם העולם הזה תמיד היה קיים? אם הוא יגיד לא, זאת אומרת שמבחינתו, כי אם הוא יגיד כן, אז הוא לא ברא את העולם. כן, אם הוא יגיד לא, אני בראתי אותו, אז הוא לא תמיד היה קיים. זה לא יכול להיות. אם בראת אותו, אז הוא לא תמיד היה קיים, כן. אלא אם כן העולם זה אתה בכלל, ואז אתה לא בראת אותו, זה בכלל ישות אחת. בכל מקרה, אם אלוהים יגיד שהוא ברא את העולם, זאת אומרת שאצל אלוהים עצמו יש הבדל בין לפני בריאת העולם לבין אחרי בריאת העולם. כי אם הוא אומר אני בראתי, פירושו היה לא, פירושו שהיה מצב שבו לא היה עולם, ועכשיו יש עולם. זאת אומרת שמצידו של אלוהים יש זמן. אז השאלה נשאלת, מי יצר את הזמן של אלוהים? מי יצר את הזמן? שזה בעצם מי ברא את אלוהים? מי יצר את הזמן של אלוהים? זה בעצם אותו שאלה. עכשיו אתה לא יכול להגיד אלוהים יצר את הזמן של עצמו, כי בעצם, כי גם אם אתה אומר אלוהים יצר את הזמן של עצמו, אז נשאל, ומי גרה באלוהים ליצור את הזמן של עצמו? אין בעיה, אלוהים יצר את הזמן של עצמו, אלוהים יצר את הרצון של עצמו, אוקיי. ומי, אבל גם שאלוהים יצר את הרצון של עצמו, או אלוהים ברא את הזמן של עצמו, אוקיי, זאת אומרת שיש לנו עוד פעם תהליך שהוא התרחש לפני. ומי גרה מכך שאלוהים ליצור את הזמן של עצמו? אז אנחנו רואים אלוהים, כן, אבל מי גרם לאלוהים ליצור את הזמן של עצמו? מי יצר את השינוי הראשון? מה גרם לאלוהים עצמו לעשות את השינוי הראשון? ככה שאם בכל מקרה בסופו של תהליך אנחנו מגיעים לכך שבעצם יש לנו עוד ממד זמן גדול יותר, ממילא אין שום תועלת בכך שאנחנו אומרים שאלוהים ברא את הזמן, תגיד שהזמן תמיד היה קיים. אם בכל מקרה אתה בסוף צריך להגיד שתמיד היה זמן, אז תגיד שתמיד היה זמן, ובזה בעצם נגמר הדיון. ולכן מי שיחקור את הנושאים האלה, המסקנה האופרטיבית שהוא יקבל, שבעצם העולם תמיד היה קיים, שאף אחד לא ברא אותו, שתמיד יהיה זמן, כי בסופו של דבר אתה בכל מקרה צריך להגיד שתמיד יהיה זמן, שתמיד יתרחשו כבר תהליכים כלשהם, כי אתה לא יכול לצאת בפרדוקס הזה. אבל, יש אבל, אבל מי שיחקור את השכל, מי שיחפש את האמת עד הסוף, הוא יגיע, הוא יצליח לקבל את השכל הגדול יותר, שבו בכלל אין שום שאלה. למה? כי אם האדם יחקור, נגיד שאנחנו אומרים, הזמן תמיד היה קיים. אוקיי, המקום תמיד היה קיים. מה? וזה לא פתרנו שום שאלה. למה? כי האתאיסטים, הזקנים, הזקנים, כן? שנקרא זקנים בסדרה אחרה, הם חושבים שהזמן תמיד היה קיים. זה הכופרים הכי גדולים. מה שנקרא העולם קדמון. ויש אתאיסטים יותר קטנים, שזה המדענים, שהם אומרים שהעולם נברא לפני 6,000 שנה, לפני 14 מיליארד שנה. ויש את האתאיסטים הדתיים, שהם אומרים שהעולם נברא לפני בערך 6,000 שנה. כל אחד בשיגעון שלו. אבל מה שאנשים לא קולטים, שהשאלה היא לא מתי נברא הזמן. השאלה היא מה זה זמן? זמן, שבן אומר, הזמן נברא לפני 6,000 שנה, כן, אבל מה זה זמן? הזמן כרגע, מה זה זמן? שבן אומר, אנחנו כרגע נמצאים בתוך זמן, אבל מה זה זמן? אתה אומר, הזמן נוצר לפני X זמן, אוקיי, אבל מה זה זמן? מה זה מקום? אתה אומר, אני נמצא בתוך מקום, מה זה מקום? מה זה דבר הזה? מה הוא עשוי? היה עשויה מחומר שעשויים מאטומים, שעשויים אלקטרונים, אוקיי, והזמן, מה עשוי? והמקום, מה עשוי? מה הם עשויים? מי שיעמיק בדבר הזה, בעצם הוא יראה את אלוהים, כי אלוהים זה לא מי שיצר את הזמן. אלוהים זה המהות של הזמן כרגע. כי אתה לא יכול להתחמק ולומר, כן, הזמן תמיד היה קיים. אין בעיה, זה נכון, הזמן תמיד היה קיים. השאלה היא, זה מה מהווה את אותו זמן שתמיד היה קיים? ממה הוא עשוי? מה המהות שלו? עכשיו, אתה לא יכול לומר שאין לו מהות, או שהוא המהות הנצחית, כי יש לנו גם את המקום, כי לכאורה אפשר להגיד, לכאורה אפשר לומר, שהזמן זה המהות הבסיסית ביותר של העולם. אוקיי, נניח שהזמן זה המהות הבסיסית ביותר של העולם, אוקיי, אז מה קורה מרחב המקום? מה זה מקום? מה זה מקום? מה, האם המקום עשוי מזמן? אם אתה אומר שהזמן זה הישות הבסיסית ביותר שקיימת, קודם כל, או קודם כל השאלה עדיין, טוב, והיא יצאה מהקיימת, כן? אבל נניח שהזמן זה הישות הראשונה שקיימת, אז מה, והמקום, איך נוצר המקום? איך מתוך זמן נוצר מקום?
אז מה אתה יכול לומר? אתה יכול לומר, עכשיו, אולי נאמר הפוך, אולי נאמר שהמקום הוא הישות הבסיסית שקיימת, אולי המקום זה ישות הבסיסית. אוקיי, אז כשתי ישויות בסיסיות לא יכול להיות לנו, כי אם אנחנו רואים שהזמן הוא ישות בסיסית ושהמקום הוא ישות בסיסית, אז זה אומר שיש משהו לפניהם. בין כך ובין כך ובין כך, הדבר הזה מוביל להבנה הפשוטה. אם אתה אומר שיכול להיות זמן בלי מקום, ושהזמן מהווה את המקום, אז אין לנו שום בעיה. אוקיי, כי הזמן זה אלוהים, והזמן מהווה את המקום. והמקום מהווה את כל מה שיש לנו, נניח. או להפך, אם נאמר שהמקום זה ההוויה הראשונה, והיא, אז אפשר לומר שהיא מהווה את הזמן, ואחר כך הזמן מהווה את כל מה שיש לו. אבל אם אתה מצליח להבין שהמקום והזמן לא יכולים להיות קיימים אחד בלי השני, זאת אומרת שמקום לא יכול להיות בלי זמן, וזמן לא יכול להיות בלי מקום, שזה כבר דיון בפני עצמו, אבל לא ניכנס אליו עכשיו. אם אתה מבין שזמן לא יכול להיות בלי מקום, ומקום לא יכול להיות בלי זמן, זאת אומרת ששניהם כביכול הם הבסיסים ביותר. אם יש זמן, יש מקום, אם יש מקום, יש זמן, אם אין זמן, אין מקום, אין מקום, אין זמן. ואז השאלה נשאלת היא, אוקיי, אז מה מהווה את הזמן ואת המקום? מה מהווה אותם? עכשיו, ברגע שאתה אומר שמשהו מהווה את הזמן ואת המקום, במילה אמרת שההוויה שמהווה את הזמן ואת המקום היא ללא זמן ומקום. כי אתה לא יכול לומר שההוויה שמהווה את הזמן ואת המקום היא עצמה עם זמן ומקום. עכשיו, בוא נלך על הנושא של, אתה בהכרח שזה לא זמן ומקום שלנו, אוקיי? יכול להיות שזה זמן ומקום אחרים, אבל זמן ומקום שלנו זה לא יכול להיות. כי אם אתה אומר שיש משהו שמהווה את הזמן ואת המקום שלנו, אז בעצם הגדרתו אמרת שהוא לפני הגדרת הזמן והמקום שלנו. יש הוויה שבה אין הבדל בין הישות של הזמן לישות של המקום, ודהיינו, אין זמן, כי אם אין זמן, אז אין מקום. אם אין מקום, אין זמן. זאת אומרת, האין מקום הוא גם אין זמן, האין זמן הוא גם אין מקום. זאת אומרת, עכשיו אפשר לקרוא לזה כלום, אפשר לקרוא לזה אין סוף, אפשר לקרוא לזה בלתי מוגדר. רבי נחמן קורא לזה מה? מ-ה-ה, רבי נחמן קורא לזה מה? מה זה הדבר הזה? זה נקרא השגת מה? השגת הדבר שהוא מהו, אי אפשר להגדיר אותו. ואם בן אדם מתבונן, אז הוא מבין, אז הוא בעצם רואה את הבריאת העולם כרגע, כי כרגע יש אין זמן ומקום כישות אחת, כי אין זמן ומקום יכול להיות ישות אחת שהיא גם אין זמן וגם אין מקום, שממנה מתהווה הזמן והמקום. ואז בעצם יש לבן אדם, אז ורק אז בעצם האדם מגיע לשאלות האמיתיות של החלל הפנוי. למה? כי כל זמן שהאדם הוא טיפש והוא חושב שהעולם תמיד היה קיים, 6,000 שנה, 4,000 שנה, לא משנה איזה תאריך שהוא ייתן, כל הזמן שהוא חושב שהזמן היה קיים ברגע הקודם כישות עצמאית, ואז הוא בעצם לא רואה את אלוהים, אז הוא כביכול אתאיסט, הוא כופר. אבל ברגע שהבן אדם משתמש בשכל שלו ומתבונן על העניין, אז הוא מצליח להגיע בו זמנית לדבר והיפוכו. זאת אומרת, כי מצד אחד אתה מבין שהזמן והמקום שלנו מתהווים מאין זמן למקום, ומצד שני אתה גם מבין שבעצם יש משהו שעומד